היום בארץ חפר אנחנו נוסעים לצפון הרחוק, אל תל דן. שם נמצאים שרידיה של העיר שהתנ"ך כל כך אוהב לשנוא. יפעת! שלום! מה את עושה פה? איזה צירוף מקרים לפגוש אותך פה? דוקטור יפעת טהרני, החופרת הנוכחית של האתר, תחשוף בפנינו את סיפורה של דן, תספר לנו איך מקורות מים מעצבים פוליטיקה, ואיך הסיפור של דן מתקשר לדיבייט הנצחי בין מדינת ירושלים למדינת תל אביב. דוקטור יפעת טהרני, מנהלת בית הספר למקרא ולעתיקות על שם נלסון גליק, מנהלת משלחת החפירות בתל דן, ומנהלת תוכנית ארכיאולוגיה של NYU בתל אביב. אז יפעת, מי היא דן? דן היא, קודם כל היא הייתה עיר כנענית, והיא כנראה הייתה מרכז פולחן כנעני, ששימר את מעמדו במשך הארוך, באלף השני, ולאחר מכן באלף הראשון לפני הספירה, כמוקד משיכה ועלייה לרגל. של מי? של תושבי הסביבה, של שבטים בעיקר, קבוצות שבטיות, מאזור עמק החולה, רמת הגולן, דרום הבקע הלבנוני, הגליל העליון, וסביר להניח שמקומות נוספים אפילו רחוקים יותר. זה עממים מקומיים, שבטים מקומיים, לא קשור אלינו בשלב הזה. זה קשור אלינו במובן הזה שבסופו של דבר כולנו צאצאי מה שהתגבש מאותם שבטים מקומיים. זאת אומרת, הכנעניות היא הרבה יותר משולבת בתולדות עם ישראל ממה שמקובל לחשוב, ממה שאולי היינו רוצים לחשוב. או ממה שהמקרא מספר לנו. ממה שהמקרא מספר לנו. הרעיון ישראל הקדום מתייחד מבחינה אתנית, הוא רעיון שהוא מבוסס רק באופן חלקי, נאמר כך, משום שההרכב האתני של ישראל הקדום היה מגוון. היו בו כנראה גם שבטים שהגיעו מעבר הירדן וממצרים, ואולי עשו את הדרך וכו'. אבל הרוב המכריע של האוכלוסייה הישראלית והיהודאית בימי בית ראשון, היו מהשבטים המקומיים, והם אלה שבעצם התגבשו לכדי ממלכות טריטוריאליות. אז מתי הסיפור של דן, המרכז פולחני מקומי, מתי הוא מצטלב עם הסיפור שלנו? כאילו, מתי זה הופך להיות גם סיפור שקשור אלינו, לעם ישראל? זה באמת מתחיל ברמה המקומית. זאת אומרת, כשחושבים איך הדברים האלה מתפתחים, איך הממלכות האלה מתהוות לכדי ממלכות, צריך לזכור שבראש ובראשונה הייתה האקולוגיה. והיא הייתה מוקד המשיכה, והיא הייתה האבן השואבת, ואליה הגיעו השבטים. ובעצם המפגשים או האינטראקציות הראשונות, הבין שבטיות, היו סביב מקומות כאלה כמו דן. מאוד קל להמחיש את זה על רקע המים והצמחייה. מרכזי מסחר, מרכזי פולחן, מקורות מים, כל הדברים האלה היוו מוקד למפגשים בין שבטיים. במפגשים האלה קרו כל מיני דברים. אנשים התחתנו, אנשים קנו ומכרו אדמות ודברים אחרים, ואנשים חשבו גם פוליטיקה ודיברו גם פוליטיקה. ולא מן הנמנע שעל רקע המקומות האלה, ניקח למשל את האספה בשכם שמתוארת בספר מלכים, או אספות אחרות שאנחנו מכירים, במקומות האלה, במפגשים האלה גם נוצרו הבריתות הפוליטיות הראשונות, שמאוחר יותר הלכו והתגבשו לכדי ממלכות. דן מוזכרת גם במקרא, כמרכז שהוא סוג של, זאת אומרת, אם נדבר על ממלכת ישראל הצפונית, היו לה שני מרכזים, אם אפשר לדבר על שני מרכזים, סוג של אליפסה, לא עם מרכז אחד, אלא עם שני מרכזים. המרכז הדרומי הוא בבית אל, והמרכז הצפוני הוא בדן, נכון? נכון, בניגוד לממלכת יהודה, שבה המרכז הפולחני והמרכז השלטוני יושבים באותו מקום, המקום אשר אבחר לשים את שמי שם בירושלים, בממלכת ישראל הכוח היה מבוזר ובעצם מתחלק בין הכהונה לבין המלוכה, המלוכה בשומרון והכהונה בדן ובבית אל. והדבר הזה בעצם מכתיב אופי חברתי, פוליטי, כלכלי אפילו, שונה לחלוטין מזה שאנחנו פוגשים ביהודה. במקום שבו יש ריכוז, במקום שבו יש הסתגרות, במקום שבו הדברים קורים מאוד לאט, גם בגלל האקולוגיה, אני שוב חוזרת לעניין
של התנאים, של הסביבה הטבעית, במקום שבו יש הרים, ושהאדמה היא קשה, וקשה להוציא ממנה יבולים טובים, יש בה אנשים קשים, ואנחנו בעצם רואים את זה עד היום, לצערי, כן? וזה מכתיב התנהגות פוליטית מסוימת. במחוזות הצפוניים יותר, הסיפור הוא אחר. יש הרבה יותר משאבים טבעיים זמינים, מקורות מים, אדמה פוריה, הרבה יותר מרכזים, הרבה יותר כוחות. זאת גם תהיה חולשתה של ממלכת ישראל במאות האחרונות לקיומה, בגלל שכל מרכז ימשוך לכיוונו, ובסופו של דבר זה יביא למרידות ולהתפרקות. אבל בזמן קיומה, ב-200 השנים הראשונות, נאמר, לקיומה של ממלכת ישראל הצפונית, הדבר הזה היווה מקור, הביזור הזה, הרב תרבותיות הזאת, הקשר הזה עם הפיניקים בצפון מערב, ועם הארמים בצפון מזרח, ועם הגורמים הדרומיים ביהודה ובמקומות אחרים, ועם עבר הירדן, הוא היה מקור לכוח, והוא היה מקור לגיוון, והוא היה מקור לקשרים, שתורגמו בין היתר גם לכוח פוליטי. בוא נזכיר רק, בסיפור המקראי, מיד אחרי התפצלות המלוכה של דוד ושלמה, ירבעם הראשון הוא בעצם זה שמקים את דן, נכון? נכון, הוא עושה את זה כאקט פוליטי שבעצם נועד לנתק את שבטי ישראל מהמרכז בירושלים. אבל אם ניקח בחשבון את מה שאנחנו היום יודעים ומניחים, שבעצם את הסיפור הזה כותב הדויטרונומיסט בסוף המאה השביעית בירושלים, הרי שהוא ביקש להסביר שלשבטים הצפוניים האלה היה פעם מרכז אמיתי, מרכז ראשוני, מרכז קדום, והמרכז הזה היה בירושלים. וזוהי בעצם גם הקריאה שלו אליהם לשוב הביתה, אל המקום הראשוני ההוא. אם זה קרה במציאות ההיסטורית או לא, זאת שאלה גדולה מאוד. אני נוטה להאמין שהמקומות האלה בדן ובבית אל התקיימו מקדמת דנה, ושהם אכן היו מקומות המרכז הקמאיים, הראשוניים, הבראשיתיים, של הכנענים ושל הפרוטו-ישראלים, ולאחר מכן של הישראליים, ומאוחר יותר, כשרצו לייצר את הפן-ישראליות הזו שמדברת על עם מאוחד, במקום אחד, בבירה אחת, סיפרו סיפור על משהו שפעם היה משותף לכולם. אז את מגיעה פה לאיזושהי מחלוקת מאוד מאוד גדולה, סביב השאלה, האם הייתה אי פעם ממלכה מאוחדת כזאת, במאה העשירית לפני הספירה, דוד ושלמה, ושאחריה הממלכות האלה התפצלו, זאת אומרת, האם היינו מאוחדים והתפצלנו, או שתמיד היינו מפוצלים, תמיד היו פה שתי ממלכות, ואולי מתישהו בהיסטוריה החדשה של כולנו, התאחדנו מחדש. אני חושבת שהיום מאוד ברור שהממלכה המאוחדת במתכונת שבה המחבר המקראי מציג אותה ומציע אותה לא התקיימה מעולם. מין תור זהב כזה של ממלכה ששולטת מנהר פרת ועד נחל מצרים, עם קיסר, סוג של אימפרטור כזה שיושב ומלכת שבא, שבאה עם מתנות לנסות אותו בחידות. הפורמט הזה לא באמת התקיים במציאות ההיסטורית. למה? ראשית, משום שהוא מייצג, הוא משקף מציאות מאוחרת יותר, הוא משקף את המציאות של האימפריה האשורית בשיאה במאה השמינית לפני הספירה, כשהיא שולטת מנהר פרת ועד נחל מצרים. דמותו של שלמה, מעוצבת כדמותו של מלך אשורי לכל דבר ועניין, וכששואלים מתי מלכה שבאית יכלה להגיע ולנסות מלך כזה בחידות, אז זה בוודאי לוקח אותנו אל הממלכות הערביות ואל הסחר הערבי של המאה השמינית, שקורה סביב המדבריות, והסחורות והבשמים, וכל הדברים האלה שמגיעים אל החצרות של המזרח הקדום ושל מלכי המזרח הקדום. ולכן קשה להאמין שמציאות כזאת יכלה להתקיים במאה העשירית, בהחלט לא על בסיס העדויות הארכיאולוגיות שיש לנו. אני נוטה לקבל את השחזור ההיסטורי והארכיאולוגי, שמציג מציאות שהיא פרגמנטרית יותר, בשלבים האלה של תקופת הברזל 2א', יהיו כאלה שיקראו לזה מאה העשירית לפני הספירה, יהיו כאלה שיקראו לזה מאה התשיעית לפני הספירה. אני מדברת על חברה שהבסיס שלה הוא בסיס שבטי. אני מדברת על חברה שהמפגשים שלה מתבצעים במסגרת מפגשים פולחניים של עלייה לרגל, במסגרת פעילות כלכלית כזאת או אחרת של קנייה ומחירה, בריתות שנחתמות בנישואים הדדיים וכיוצא באלה. עדיין אי אפשר לדבר על ממלכה, אימפריה כזו שצצה פתאום יש מאין. אנחנו מדברים על משהו מקומי מאוד, על משהו שמחובר מאוד אל הטבע, שלאט לאט ובהדרגה הולך ומתגבש. עכשיו, הוא מתגבש בעיקר נוכח האחר. בל נשכח, בתקופה הזאת,
אם מסתכלים על האזורים השונים של ארץ ישראל, מסתכלים על מה שקורה למשל באזור החוף, בשפלת החוף ובמישור החוף הדרומי, עם הפלישתים, כן? אם מסתכלים על מה שקורה עם הפיניקים, בעבר הירדן, בהר המרכזי, כן? ההר הדרומי וההר הצפוני, מה שקורה בבקעת באר שבע ובהר הנגב, כל הישויות האלה מתגבשות בהתחלה על בסיס מקומי. מדובר בבריתות ובקשרים מקומיים, והם לא מן הנמנע שבשלב מסוים, גופים כאלה או אחרים, גדולים יותר, עורכים מפגשים דומים, ומתגבשים לכדי כוח פוליטי משמעותי, מאוחר יותר נקרא לזה הממלכות הטריטוריאליות של ישראל ויהודה. זאת אומרת, אפילו מבחינת האופן שבו התפתחו ממלכות, זה לא קרה טופ דאון, שיושב איזה מלך גדול, חזק, איפשהו, בטח לא, כמו שאמרת קודם, באזור ההר המרוחק, והקצת עני ושולט באימפריה ענקית, הרבה יותר עשירה, הרבה יותר מפותחת, הרבה יותר מתקדמת, הרבה יותר צפונית, אלא זה יותר בוטום אפ. נכון. התארגנויות מקומיות, שהם אלה שמצמיחות אחר כך את הממלכות המקומיות. נכון, ספרות אנתרופולוגית, מחקרים אנתרופולוגיים שנעשו על חברות שבטיות, חברות מסורתיות, מראה בבירור שהתהליכים האלה הם bottom up, זה תהליכים שצומחים מלמטה, זה תהליכים שמתגבשים בהתחלה על בסיס שבטי, ורק לאחר מכן בצורה אזורית, מקומית, ורק בשלב מאוחר יותר אפשר לדבר ממש על ממלכות שכוללות כמה אזורים תחתן. אני לא חושבת עם זאת שאזור יהודה היה בוואקום באותה תקופה. זאת אומרת, אני חושבת שאותם תהליכים שאנחנו רואים שמתרחשים בצפון הר שומרון, בעמק החולה, בכל האזורים האלה, פחות או יותר באותו זמן, קוראים בהחלט גם ביהודה, על מה שלימים יהפוך להיות ממלכת יהודה. עכשיו, אולי הם לא קוראים בפורמט המקראי, המוזהב והמנצנץ, שהורגלנו לקרוא בו, אבל הם קוראים באותה צורה של מערכת שבטית שמתאחדת ומתגבשת ומתרגמת לכדי כוח פוליטי. מספיק להסתכל ולקרוא במחזור סיפורי דוד, בספר שמואל, כדי לראות כיצד דוד, האדמוני, מיטיב הנגן הזה, כן, שמתואר, יש בו צדדים מאוד מאוד עדינים ומאוד מאוד רכים, הופך מהר מאוד להיות אדם עם דם על הידיים, שחי על חרבו, שמרכז סביבו כל איש מר נפש, כן, שבורח על ספר המדבר, ולכן לא מן הנמנע שממלכת יהודה התגבשה מתוך בריתות כאלה, ושהבריתות האלה כללו תחתן כמה וכמה שבטים. עכשיו, בספר ישעיהו, הנביא ישעיהו מסך לפי תומו, והוא אומר, יביא השם עליך ועל ביתך או על בית אביך, ימים אשר לא באו למין יום סור אפרים מעל יהודה. מה זה יום סור אפרים מעל יהודה? זה כנראה משמר איזשהו זיכרון לאיזושהי ברית מאוחדת. עכשיו, יכול להיות שהבריתות האלה היו זמניות, רק, כמו שאנחנו קוראים בספר שופטים, שהוא אגב הרבה יותר מתאים למציאות הארכיאולוגית מספר יהושע, בריתות שקמות אחת לכמה זמן, כנגד אויב משותף, כנגד איזה צר או לוחץ משותף, והן מתפרקות, וכל אחד איש לאוהלו, אחרי שזה מסתיים, אחרי שהמשבר הזה מסתיים. ובימים ההם אין מלך בישראל, איש הישר בעיניו יעשה. האמת היא שכשקוראים את ספרי מלכים, ממעוף הציפור, אפילו אם אנחנו לוקחים בחשבון שפעם הייתה ממלכה מאוחדת, או איזושהי תקופה של שלום, היא הייתה מאוד קצרה, היא הייתה כמה עשרות שנים, ואחר כך לאורך כמה מאות שנים, זה רוב הזמן מלחמות של הממלכות האלה אחת בשנייה, כמה שנים של ברית, אחר כך עוד פעם מלחמות או שיתוף פעולה, כל אחת עם האויב של השנייה כדי לשתף פעולה אחד נגד השני, זה לא איזה תור זהב של קיום משותף. זה נכון מאוד, לא, בעצם בשנות הקיום, נאמר, אי אפשר לקרוא לזה באמת עצמאות או ריבונות לאומית, או כל המונחים האלה הם מודרניים והם לא מתאימים לעת העתיקה, אבל בשנים שבהן ממלכות ישראל ויהודה התקיימו, הם כל הזמן חיו על חרבן. מצד אחד היה את האיום של האימפריה האשורית ממזרח, שבאה והלכה וכן, וגבתה את שלה, מהצד השני היו את הממלכות, המדינות
זאת אומרת, הממלכות הטריטוריאליות האחרות, היה את המואבים ואת העמונים ואת האדומים ואת הארמים, את דמשק ואת חמת, את הפיניקים, ועם כל אלה היה צריך לשאת ולתת, להתחתן, לשלם, להשתתף, להילחם, להיכנע. לא פשוט. לא פשוט. מתי כן היה שקט כזה? אני חושבת רק תחת השלטון האשורי, זאת אומרת, כשהאשורים בעצם מגיעים למה שאנחנו קוראים הפקס הסיריאקה, השלום האשורי. יש איזה 100 שנים של שקט, שבו אנחנו רואים את הסחר הערבי הפורח, ופה אולי מלכה שבאית יכלה לבוא ולנסות מלך יהודי בחידות, כשהיא אותה זהב, אבנים טובות ואוצרות, בשמים ותבלינים, אבל זה קורה רק תחת ההגמוניה האימפריאלית שאשור מביאה איתה, ורק תחת המעשה הקולוניאלי. וזה כבר קשור להרצאה אחרת של יתרונות הקולוניאליזם, ודברים שלא נדבר עליהם היום. אבל גם זה נגמר ברגע שהאשור בעצם מחריבים את ממלכת ישראל, ומי אשור שנשארת היא רק יהודה. מחריבה ומספחת את ממלכת ישראל לאימפריה האשורית, ובעצם ממלכת יהודה נותרת לבדה על ההר, בצעד לא חכם במיוחד, חזקיהו מלך יהודה מחליט למרוד, משלם על זה מחיר כבד מאוד, ויקח עוד כמה שנים, מנשה מבין את הטעות שחזקיהו עשה, הופך עצמו למלך משועבד מרצון, ובמשך 55 שנה, שזה זמן מאוד מאוד מכובד למלך בעת העתיקה, הוא מנהיג תור זהב לממלכת יהודה, שהסתיים עם הנסיגה האשורית ועם עלייתו של יאשיהו, וכל השאר הלא הוא כתוב על ספר דברי הימים למלכי יהודה. אז אם את שוללת, או את ואסכולה שלמה, שוללת את התמה המקראית של הייתה ממלכה שהתפצלה לשתיים, יהודה וישראל, ויש איזושהי הבנה שהיו פה שתי ממלכות, שחיו במקביל אחת לשנייה, על פני איזושהי תקופה, האם היה קשר ביניהם? קשר אתני, תרבותי, דתי, פולחני, או שהיו פה שתי ממלכות, עוד שתיים, מבין הרבה מאוד ממלכות מקומיות שחיו פה במרחב, וכמו כל האחרות, הם ניהלו בינם איזשהו קשר כזה או אחר. אני חושבת שאין ספק התקיים קשר בין הממלכות האלה, לא רק הקשרים הפוליטיים והאחרים שאנחנו מכירים ויודעים עליהם, אלא התקיים דמיון תרבותי בין שתי הממלכות האלה. ראשית, בשתי הממלכות בעצם הריצו את אותו אל. האל הלאומי בממלכת יהודה היה יהווה, והאל הלאומי בממלכת ישראל היה יהווה. ובעצם כשמוקיעים את אחאב, מלך ישראל המושמץ, על מה שהוא עושה בשומרון, הוא מואשם בבניית בית במות לבעל בשומרון, שהיא הבירה של יהווה, אלוהי ישראל. זאת אומרת, האל הראשי הוא אותו אל בשתי הממלכות. השמות התיאופוריים בממלכת יהודה הם שמריהו, נתניהו, ידעיהו, ירמיהו וכו'. והשמות בממלכת ישראל הם שמריהו, ידעיהו, נתניהו, עגליהו, העגל של יהו, זכריהו וכו'. זאת אומרת שהעולם התרבותי, קודם כל העולם הפולחני, הוא מאוד מאוד דומה. בירושלים בבית המקדש, האל יושב על כיסא הכרובים, נכון? יושב על כס הכרובים, והכרובים מגוננים עליו משני צידי הכס, זה בעצם המושב שלו. בממלכת ישראל, בתל דן, הוא ניצב על העגל. העגל איננו האל, העגל הוא המושב שעליו ניצב האל. אבל האל הוא אותו אל, ואין לו גוף, ואין לו דמות גוף, והוא מלכתחילה התאפיין בהיעדר דמות הגוף. וזאת שאלה שצריך לשאול בהזדמנות אחרת למה, אבל אותו אל, אותם שמות. אנחנו מדברים על עולם, באמת אני חושבת שהכינוי שטבעו ממלכות החיות מאוד דומה. מה שלא הפריע להם לצאת למלחמה לפעמים, לך נתראה פנים בבית שמש למשל. למלחמות אחים, אם ככה. גם למלחמות אחים, אבל גם למלחמות כנגד אויבים משותפים. עיין ערך יהורם ואחזיהו כנגד חזאל מלך ארם דמשק. זאת אומרת, אנחנו מדברים על תקופות, כמו שאת ציינת, שהן באמת תקופות מאוד מאוד, בעלות תהפוכות פוליטיות מאוד מאוד גדולות. הדמיון בין הממלכות, שיתוף הפעולה, התרבותי, הפולחני, הניסויים הפוליטיים, כל הדבר הזה קיים, וההיסטוריה, אומר מנדלסון, יש לה דרכים משלה לסכסך את הגיאוגרפיה. אז מוצאים דרכים להסתכסך מדי פעם. תראי, אחד הדברים המצערים ביותר שקראו לנו, זה שהשתמר לנו ספר דברי הימים למלכי יהודה, ולא השתמר לנו ספר דברי הימים למלכי ישראל.
והסיפור שאנחנו שומעים, החיבור ההיסטוריוגרפי החסר התקדים הזה, באמת, המקיף הזה, בעצם מספר את סיפורה של הממלכה הדרומית, זו שהתפתחה מאוחר יותר. זו שבירתה היא ירושלים, והשושלת ששולטת בה לאורך זמן, וביציבות כנראה שלטונית, זו בית דוד. אם היה נשמר בידינו ספר דברי הימים למלכי ישראל, הרי שהחיבור ההיסטוריוגרפי שהיה ניצב לפנינו היה שונה לחלוטין מזה שמתואר בספר דברי הימים למלכי יהודה, בספר מלכים. ולכן אנחנו א', תלויים לחסדי הדמיון שלנו, וב', לחסדי הארכיאולוגיה. בעצם מכאן גם החשיבות הרבה של הארכיאולוגיה, שמעבר לזה שהיא מספרת סיפור מקביל ואחר להיסטוריה, מעבר לזה שבעיניי היא דיסציפלינה דמוקרטית יותר, במובן הזה שהיא משמיעה את קולו של הרוב הדומם, ושהיא מאפשרת לאיזושהי אמת רב קולית להישמע. אנחנו לא שומעים רק את קולו של הדויטרונומיסט, המנצח, השופר של יאשיהו, שכותב, כן, כותב את הדברים לפי משנתו, אלא אנחנו אומנם צריכים לדובב את הממצא הזה, אבל אנחנו רואים, אם ניקח את דן כדוגמה, כמשל, אז ראינו את לוחיות הברונזה האלה, שמספרות את סיפורן של אנשים שאולי ניצבו בפתח העיר, וראינו את סיפורם של הכהנים ועולי הרגל, השבטים האלה שבאים עם התרנגולות והכבשים והעיזים, שאגב גילינו במחקר DNA של השיניים שהם מקומיים, זאת אומרת, הם קונים את העיזים והכבשים בשער ונכנסים איתם אל אזור הפולחן, והיינו מקבלים קולות שונים ומגוונים של פיניקים וארמים וחיתים ועוד ועוד ועוד. אנחנו צריכים לדובב את זה מהממצא, ובעצם כשאנחנו מעמידים את שני הנרטיבים האלה, הנרטיב ההיסטורי שמציע המקרא, שהוא נרטיב אידיאולוגי, והנרטיב שמשתקף מהארכיאולוגיה, מהממצאים ומהסקרים והחפירות, אז אנחנו מגלים בעצם שהעבר הוא מדבר בקולות רבים, ושאת הסיפור הזה של שתי הממלכות אפשר לספר מנקודת מבטה, וצריך לספר מנקודת מבטה של ממלכת יהודה, אבל צריך גם לספר מנקודת מבט צפונית, שבטית אחרת. וכשמעמידים את שתי הערים האלה, דן וירושלים, אחת מול השנייה, כן, אני חושבת שזה לא מקרי שהדויטרונומיסט בחר להשמיץ את דן, שדן כל כך הפעילה אותו, נאמר ככה. אני חושבת שהדן הזו היא לחצה לו על משהו, את אומרת. היא לחצה לו על משהו. אני חושבת שהדן הזו, שיושבת שם בקצה הארץ, ועולים אליה לרגל, ומקריבים בה קורבנות, והיא משמשת מוקד משיכה לאנשים, היא אימה על מי שרצה, על מי שביקש להפוך את ירושלים לבירה שלטונית ולבירה פולחנית בעת ובעונה אחת. ואני חושבת שהיא עדיין קיימת במאה השביעית, אמנם תחת שלטון אשורי, אבל היא עדיין קיימת. ולכן הוא גם אומר, והיא לחטאת עד היום הזה. עד היום הזה זה עד זמנו, עד המאה השביעית לפני הספירה. אני חושבת שדן מציעה, היא בעצם האנטיתזה לירושלים. זה קצת תל אביב וירושלים של פעם. זה קצת תל אביב וירושלים של פעם. היא רב גונית, היא פתוחה, היא רב תרבותית, היא מדברת בקולות רבים, היא פלורליסטית, חיים בה זה בצד זה, פיניקים, ארמים, ישראלים, יש כאן בכלל יבוא מממלכת יהודה, שזה עניין נוסף לענות בו, אוכלים בה רק בעלי חיים כשרים באזור הפולחן, אבל חזירים באזור אחר באותו זמן, ומדובר את שומעת את המים, קולות רבים. את אומרת שוב ושוב שהסופר הדויטרונומיסטי יש לו אג'נדה, יש לו איזו אידיאולוגיה שהוא רוצה להעביר אותה בסיפור שהוא מספר. מה האג'נדה שלו? אז יש לו אג'נדה, בראש ובראשונה, יש לו אידאה פולחנית, זאת אומרת, הוא מנסה לקדם רפורמה, הוא מנסה לקדם רפורמה פולחנית, שתעמיד במרכז עיר אחת בממלכה אחת. הוא רוצה את ירושלים, הוא רוצה את הר המוריה, את המקום אשר יבחר לשים את שמי שם, הוא מבטל אגב את כל המרכזים הפולחניים האחרים ביהודה, כן? כי הוא מבקש לרכז כוח, הוא מבקש את הכהונה והוא מבקש את המלוכה. זה לא אומר שהוא לא האמין במה שהוא עושה, כן? אבל זה מה שהוא מבקש. ואם חוקרים מה בבסיס הדבר, אז אנחנו יודעים שרפורמות פולחניות בעת העתיקה, הונעו לא רק מאמונות ואידאות וכולי, אלא גם ממניעים פוליטיים. זאת אומרת, הרצון הזה
לאן מגיעים עכשיו כל המעשרות, כל המתנות, כל הדברים? הם מגיעים אל מקדש אחד, מה שפעם מתפזר בין ערד, לכיש, באר שבע, מגיע היום כולו לירושלים, למוקד אחד, לבית אחד. יש לזה משמעויות כלכליות על הספר, על המקדשים, על בתי הכהונה, המתחרים, המון המון דברים. אם ניקח את זה עוד צעד אחד לכיוון דן, למה דן כאילו בסיפור הזה? אז אני חושבת שיש פה גם אידאה טריטוריאלית, זה משתלב בשאיפות טריטוריאליות. ממלכת ישראל החרבה כבר אינה, היא עומדת בחורבנה, האשורים נסוגו מהאזור, הבבלים עדיין לא הגיעו, ויאשיהו יכול לפתח אספירציות טריטוריאליות מרחיקות לכת. הוא לוטש עיניים אל האזורים שמהם מגיעים הפליטים, והוא מחבר סיפור על איזה עבר קדום משותף, מיתי, שבו כולנו פעם היינו תחת ממלכה אחת. Let's make Judea great again. בדיוק. והוא מספר על מנהיג צבאי בשם יהושע. יאשיהו מספר על יהושע, אם זה דומה, זה לא מקרה כנראה, וכבר כתבו על זה, רבים וטובים. יהושע הוא המנהיג, הוא בעצם בן דמותו של יאשיהו הכובש, והוא כובש מדן ועד באר שבע, הוא מאחד את הארץ, והוא מחלק אותה בין שבטי ישראל. זה בעצם ה-wishful thinking של יאשיהו. וזה לא מקרה שספר יהושע כל כך רחוק ממה שקורה במציאות ההיסטורית, במעבר הזה שבין הברזל א' לברזל 2א'. זה משום שהוא משקף אידאה של מאה שביעית, של מלך יהודאי, והרצון הזה לספח אזורים שלא היו בעבר תחת שליטתה של ממלכת יהודה, מתוך איזשהו סיפור על עבר משותף קדום.